חוקרת תחום הנרטיב ובמשפט, ואני בעיקר חוקרת משפט וחברה באופן כללי ומשפט ומרחב, ולמה בכל זאת הסכמתי להגיע. אני אתחיל באנקדוטה שגרמה לי לחשוב, ולכן גם מאוד התחברתי לנושא הזה, אני גם מתנצלת שלא הייתי במושב הקודם, פשוט למדתי עד עכשיו. ניהלתי במשך שנתיים תוכנית המצוינות בפקולטה למשפטים באוניברסיטת בר אילן, והיה לנו סיור בחיפה. אנחנו בבית המשפט המחוזי בחיפה, ואז השופט אלרון, אז שופט בית המשפט המחוזי. בית המשפט המחוזי בחיפה, מי שהיה בכלל כל הקריירה ממשלה המשקיפה, בעצם הוואדי סליף, שרובם בתים מה שמדברים היום נפקדים, ועל זה אני רוצה לדבר. ואז השופט עומד ואומר לסטודנטים, אנחנו פה משקיפים על שכונת וואדי סאליב, שהם רובם בתים נטושים ונפקדים. ואז קלטתי שאני בעצמי גם משננת את המוסד הזה נטוש ונפקד, כשלפני כמה שנים פגשתי במקרה אישה פלסטינית איתה בגרמניה, ובסופו של דבר היא הצליחה לקבל אישור ולהגיע ולבקר בבית שלה באותו וואדי סאליב, שהוא כביכול נטוש. והבנתי שאני בעצמי מדקלמת ומשננת את המושג הזה נטוש ונפקד, כשאין כזה דבר נטוש ונפקד, אנשים לא נטשו ולא, המחסן לא הפכו ל... או שאלה מה זה נפקד. אז, וזה בעצם החיבור שאני רוצה לעשות, ועל זה אני רוצה לדבר. אני בעצם רוצה להישען על הספרות, כמו שהכנתי להיום, הספרות שמדברת על הנושא של נרטיבים במשפט, ועל האופן שבו נרטיבים בעצם לא רק מדווחים על אירועים, אלא גם מכוננים תודעה, ומכוננים מציאות מסוימת, ומציגים אותה כמציאות שהיא המציאות שהיא אמת עובדתית אחת. אני רק אסיים את האנקדוטה עם השופט, אחר כך הלכנו לאכול כמובן במסעדה כשרה, ואז אחד הסטודנטים שלי אומר לי, לא כל כך הבנתי מה הנושא של נטוש, ולמה, כי הערתי לשופט שאני לא בטוחה מה אתה מגדיר נטוש, מי נוטש את הבית שלו, כלומר אנשים, אם באמת לא רצו לחזור, אז הם מוכרים את הבתים שלהם, הרי לא? למה להשאיר את הבגדים ואת כל הדברים ואת הרעות? הם מוכרים אותם, הם באמת רצו לנטוש. אז הסברתי לו את זה, ואז הוא הסתכל עליי, והוא לא הבין על מה אני מדברת, כלומר... הוא היה יהודי ערבי, חלקני. לא יהודי. לא, אשרות. לא, הסטודנט, יהודי. יהודי, יהודי. ואז פתאום קלטתי שוב שאני בעצמי גם משננת את השימוש במושג הזה, וזה עניין אותי, ולכן ישר הסכמתי לבוא ולדבר כאן. ובעצם, המהלך שאני רוצה לעשות כאן הוא להישען על הספרות הקיימת בנושא של נרטיבים במשפט, ולהקיש כמה תובנות לעניין הכוח של קטגוריות או מושגים משפטיים של נפקד ומסתרים, אני באיזשהו מקום מתכתבת להם, מדברת איתך, נבהלתי כשאמרת פליטות, פחדתי שתדבר, שתגיד דברים שאין לי הולכת לדבר, אבל לא. אז אני רוצה, אם יהיה לי זמן, אני אדבר גם על ההסתננות, אבל אני רוצה בעצם להתמקד במהות של הנושא של הנפקד ואיך האופן שבו בעצם קטגוריות משפטיות מכוננות, קטגוריות לא חוקיות ולא לגיטימיות של אנשים, קובעים את זכותם לחזור או לא לחזור ולהפוך אותם לפליטים, מסגרים את זכותם הקניינית של הנפקדים כנטולי זכויות בנכסים שבבעלותם, ואיך למעשה דרך הקטגוריות האלה, גם החוק, וגם בית המשפט, וגם הפסיקה של בית המשפט, בעצם ממשיכה לספר סיפור חד-ממדי של המציאות, ובכך גם משתתף בהנכחת הנרטיב היהודי-ישראלי לגבי מלחמת 48, ובכך גם מדיר ומוחק סיפור אחר, וזה הסיפור הפלסטיני של להכיר אנשים לביתיהם והפיכת העם לפליטים, במילים אחרות מחיקת הסיפור הנרטיב והפליטות. אז אני אתחיל במושג נפקד, אז החוק בעצם מגדיר כנפקד את מי שהחזיק רכוש בתחום המדינה אחרי 29
לנובמבר 1947, זה התאריך, החלטת החלוקה על ידי האום, ומגדיר מי שהיה אזרח או נתיב של מדינות ערב השונות, ויש רשימה, לבנון, מצרים, סוריה, סעודיה, עבר הירדן, עיראק או תימן, או שהיו באותו מעט באחת מאותן מדינות וכולי, הם הופכים בעצם להיות נפקדים, והנכס שלהם הופך להיות נפקד. עכשיו, לפי החוק, החוק תקף משנת 1947, למרות שהוא נחקק ב-1950, והתוכן שלו הוא תקף עד היום, מכיוון שתחולתו ממשיכה עד סיום ההכרזה על מצב חירום, ומכיוון שאנחנו עדיין במצב חירום, אז החוק והחוק תקפות עד היום. הנכס מגדיר, החוק מגדיר נכס ככולל מקרקעין, מיטלטלין, כספים, זכויות חוזיות, מניות למוכרז, כלומר הכל נכנס תחת הקטגוריה של, של נכס. מה הנפקות המשפטית של, של החוק? בעצם החוק מקנה את הנכסים שמוגדרים נפקדים לגוף שנקרא האפוטרופוס הכללי, שזה הזרוע של המדינה, בעצם מלאים את, את הקרקעות האלה. ומה, איזה סמכויות יש לו אפוטרופוס לנכסי נפקדים? אז ידו כיד בעלים בנכס, אוקיי? הוא יכול להוציא הוצאות ולהשקיע השקעות בשם שמירה על הנכס, הוא לא יכול למכור את הנכס למעט חריג של מכירה לרשות הפיתוח. עכשיו, נפקות נוספת מאוד חשובה היא ברגע שבן אדם נכנס לתוך הסטטוס הזה שנקרא נפקד, הוא לעד, הוא נפקד. כלומר, אין אפשרות להשתחרר מהסטטוס המשפטי הזה של נפקד, אין שחרור אוטומטי, יש מספר חריגים שהחוק מאפשר, אבל כעיקרון זה סטטוס מתמשך ברגע שאתה נפקד, הנכס שלך נפקד, והוא נמסר בידי האפוטרופוס מנכסי הנפקדים. מה המטרה של החוק? אז ניסיתי לחפש בדברי ההסבר ובהצעת החוק, אין. באופן לא מפתיע, מטרת החוק לא מופיעה בהצעת החוק. מה שכן, מצאתי כמה דברים מעניינים לגבי מטרתו מחברי כנסת שהיו בדיונים בהסתייגויות השונות שעלו בעד הצגתו לכנסת, ואני מקריאה. אז דוד צבי פנקס, יושב ראש ועדת הכספים, אומר ככה: החוק צריך להבטיח שהנכסים אלה ישמשו מנוף ובסיס לפיתוח המשק והמדינה. ומשום כך צריכים היינו לאפשר העברת הנכסים מידי האפוטרופוס לבעלים אחרים, חדשים, שיבואו במקומה ויתפכו נכסים אלה לטובת המדינה כולה. החוק אינו קובע מהו פיצוי שיינתן לבעלים עם יופיות, תכף אני אדבר על הנושא של הפיצויים, אלא מסביר את שמירת הנכסים והטיפול בהם כיום. שאלה זו יכולה להתעורר, אך זו היא שאלה פוליטית לדעתי, וצריכה למצוא את פתרונה בהסדר פוליטי בינינו לבין אותן ארצות שרוב הנפקדים נמצאים בהן. חבר הכנסת יוסף לם אומר כך: חוק זה מתכוון לשמור על נכסי הנפקדים לשם מטרות שעוד ייקבעו על ידי הכנסת. אינני רוצה להיכנס כאן לשאלה אם זה לטובת הנפקדים או לרעתם, אך חוט השדרה של החוק הוא בלי ספק לשמור על נכסי הנפקדים. קראו את החוק ותראו שהוועדה מצאה לנחוץ לשמור במקרים רבים על נכסי הנפקד, יותר מכפי שהחוק שומר על נכס של אזרח הנמצא במדינה ולא נחשב כנפקד. לא, ברור, ואז התכלית הזאת שמופיעה בדברי הכנסת מופיעה שוב גם ומתעוררת על ידי בית המשפט, שבא ומדגיש בכמה פסקי דין, הוא אומר ככה: בחוק אין הגדרה של מטרה, ועל כך נמתיחה ביקורת של מלומדים. מציין שזה תמיד בפסק דין כשהיה עוד במחוזי, בארצות הברית, בהולנד, בארצות נוספות, נחקקו לאחר מלחמת העולם השנייה חוקים להחרמת רכוש של נטילים גרמניים, וחקיקה זו מקובלת במשפט הבינלאומי כדרך שנועדה לפצות את הארצות שנפגעו במלחמות העולם השנייה. להמשיך הוא גם מדבר על הנושא של הפיצויים, אבל הוא בסוף מסכם, מכאן כי נגד עיני המחוקק, הוא מדבר על תקנת השוק, אני לא ארחיב, אבל הוא מסכם מכאן כי נגד עיני המחוקק עמדה המטרה של ריכוז נכסי הנפקדים שנה עליהם ושימוש הרבה נכסים לשם פיתוח הארץ. כלומר, כל הקונספט של הנפקדות בעצם, או הפיכת נכסים לנפקדים והגדרתם כנפקדים, נועדה בעצם להעביר את הנכסים האלה למדינה כדי לפתח את המדינה. עכשיו הלכתי עוד צעד ולנסות לחשוב למה דווקא בחרו במושג הזה נפקד, למה לא מושג אחר. אז על פי המילון העברי, נפקדות היא לא נכלל או התייצב כנדרש, נעדר מהצבא או ממשימה צבאית. כלומר, יש איזשהו
קונוטציה שלילית לבן אדם שהוא נפקד, כאילו הוא רשלן או מחוסר אכפתיות או לא נמצא באותו מקום, אז כבר יש בעצם הבחירה בהתוויה הזאת של המושג קונוטציה שלילית. עכשיו, החוק לכאורה מנוסח בצורה מאוד כללית, לכאורה ניטרלית, אדם שבבעלותו נכס ואשר חדל להתקיים, לא עזב או גורש או זה, חדל להתקיים אחרי נובמבר 47, וכל נכסף הופכים להיות נפקדים. אבל בעצם, מי זה הנפקד? מי הוא אותו אדם שחדל להתקיים בזמן מסוים בעת הקמת המדינה? למה הוא יצא? מה הנסיבות? על מי אנחנו מדברים פה? אז מי הם בעצם הנפקדים? הלכה למעשה, למרות הניסוח הניטרלי והכללי, אז הנפקדים הם פליטים, מאוד פשוט. הם תושבים פלסטינים שבמהלך מלחמת 48 גורשו, עזבו את בתיהם, לרוב, אגב, אנשים, כמו שקרה במלחמות בשומר חומות וכל ה... אנשים יוצאים מסדרות, הולכים לתל אביב כי הם מפחדים, במטרה שהם יחזרו למקומות שבהם מתקיימת לחימה. זה מה שקרה. רוב האנשים יצאו כי פחדו. סבא שלי הוא ילד יחיד, אמא שלו פשוט שלחה אותו לדודים שלו בביירות, כי היא פחדה שיקרה לו משהו. הוא אגב מסתנן, כן? במובן של ההסתננות. אני בעצמי גם התחלתי לספר את הסיפור של סבא שלי כי מסתנן, אבל הוא לא מסתנן, הוא פשוט רצה לחזור לבית שלו אחרי כי הייתה מלחמה. אז בעצם הנפקדים הם בעצם אותם פליטים. חשוב אומנם להבין שלפי הפרשנות הדווקנית של החוק, צריך לראות שבנכסים של גם עולים או מהגרים ממדינות יהודים, מהגרים יהודים ממדינות ערב כמו מצרים, עיראק, תימן, שנרכשו על ידם לפני שהם הגיעו ארצה, גם הם יכולים להיות מוגדרים, גם הם מוגדרים כנפקדים. אבל רוב הנפקדים הם בעצם פליטים פלסטינים, אפילו גם בית המשפט, אותו פסק דין של השופט עמית, הוא כותב במפורש, חוק נכסי נפקדים אינו מורה על החלמת רכוש ועולותיו חלות על כל אדם שיש לו זיקה לאחת ממדינות העימות המפורטות בחלופה, ללא קשר דת, לאום או להתייחסות אתנית כלשהי. אבל הוא גם ממשיך ואומר, אין לכן, כי בראשיתו של החוק נפלו במיוחד תושבים ערבים, אך החוק אינו מפריד, מבחין בין יהודים לערבים, יופי מעולה, חוק שוויוני. אבל בסופו של דבר, בעצם החוק יוצר שלוש קטגוריות של נכסי נפקדים. נכסי הפליטים שנמצאים או במחנות פליטים במדינות ערב, או כאלה שהתמזל מזלם והגיעו אירופה וארצות הברית. נכסי הנפקדים, נוכחים נפקדים בתוך ישראל שלא עזבו בעצם את בתיהם, אבל חלקם היו בהחלטת החלוקה בחלק הפלסטיני, ואחר כך, ב-47 בעצם היו בחלק הפלסטיני ולכן הם דיו כנפקדים, אנחנו או כאלה המשולש שבסוף בעצם סופחו לישראל בשלב יותר מרוחה, אז יש לנו את הנוכחים נפקדים שהם פשוט היו אזרחים, אבל הנכסים שלהם נחשבו לנפקדים, ויש לנו את נכסי הרוף, אני לא אתעכב על נכסי הרוף כי זה סיפור שלם. אבל בעצם כל הסיפור הזה הוא הזהות של הפליטים, הקטגוריות האלה, העוול שזה גרם, המהות של הסיפור הזה, הנרטיב הפלסטיני בתוך הסיפור הזה, הוא מותר לחלוטין בחוק, ויש גם את בית המשפט שמשלים לנו את ההדרה הזאת, וגם מדגיש סיפור אחד, והופך את הסיפור של הפליטות כסיפור נפקד. אז אני מקריאה קצר, אז כמו שבית המשפט קובע, כפי שניתן להתרשם, החוק מקנה לאפוטרופוס סמכויות רחבות ביותר ומכלול הוראותיו, יוצרות הסדר מרחיק לכת, שבמרכזו הפקעה של הזכויות בנכסים נפקדים מידי בעליהם והקניית לידו והקנייתן לידי האפוטרופוס. אז בית המשפט הולך צעד ועוד מסביר. יש להבין, הסדר זה על רקע הנסיבות המיוחדות שהובילו לחקיקתו. אז מה עם הרקע לחקיקתו? עם תום מלחמת העצמאות ולמעשה עוד במהלכה עמדה מדינת ישראל הצעירה בפני מציאות חדשה ומורכבת. זאת בין היתר בעקבות הרחבת השטח הנתון לשליטתה ועזיבה המונית של תושבים הערבים תוך הותרת רכוש רב מאחוריהם כאשר נטוש וחשוף לפלישה ולהשתלטות פרועה. אז התושבים הערבים עזבו, לא גורשו, כאילו עזבו מרצונם, הותירו רכוש רב, אף אחד לא מותיר רכוש רב מאחוריו, הם לא הותר להם לחזור, וגם הרכוש הזה הולאם בעצם.
וכמובן שלא קיבלו אף פיצוי על העניין הזה. האתגרים חייבו מענה מטעם המדינה, כאילו שזה לא, שזאת דרך המוצא היחידה שהייתה בפני המדינה בעצם לקבל את, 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 את החוק הזה. עוד דבר מאוד מעניין, אז החוק נועד להסדיר את ניהול רכושם של מפקדים בידי רשויות המדינה ולאפשר שמירה עליו תניע הפקר. זה מצד אחד, ואז מצד שני ממשיך בית המשפט ואומר, מטרתו של החוק לא הוגדרה במפורש ולא נקבע בו לטובת מי יש לשמור על הנפקדים, אבל בנשימה אחת, בית המשפט ממשיך ומסביר, בפסיקה נקבע כי תכליתו של החוק אינה אך, אינה אך לשמור על החוש, על הרכוש לטובת בעליו הנפקדים, ולכן גם מוזר למה בכלל בחרו במוסד הזה של אפוטרופוס, כאילו אפוטרופוס שומר על נכסים עד שיחזיר, עד שהנפקד מפסיק להיות נפקד ואז אולי מחזיר, אז לא. בכלל זה נקבע היכולת לנצלם, אלא הוא מכוון גם להגשמת, אז תכליתו של החוק אינה אחרת לשמוע על הרכוש לטובת בעליו הנפקדים, אלא הוא מכוון גם להגשמת האינטרסים של המדינה והנכסים אלה, ובכלל זה כך נקבע היכולת לנצלם לקידום פיתוח הארץ, תוך מניעת ניצולם בידי מי שהיה נפקד כמשמעותו בחוק, והיכולת להחזיק או להחזיק דמיהם, עד לגיבושן של הסדרים פוליטיים בין ישראל לבין שכונותיהם, שבהם יוכל גורל הנכסים על בסיס הדדיות בין המדינות. אז בעצם תכלית החוק להגשים את האינטרסים של המדינה, לא לשמר את הנכסים של הנפקדים, היכולת לקדם פיתוח הארץ, ואז בעצם, לסכם, נכון? אני מסיימת, כן. אז למה חשוב, למה אני מספרת לכם את הסיפור הזה? כי מצאתי את עצמי, אני, כמשפטנית, פלסטינית, שאני עמוק בתוך הסיפור ובתוך הנרטיב של הנכבה. אני בעצמי מדקלמת את, את המושגים האלה, ואני, עד שנאלצתי לעצור שנייה ולהבין מאיפה זה מגיע. עכשיו, ואם להתחבר לדברים שלך, אני חושבת, התחלתו של כל פתרון חייבת להיות תוך הישענות על תיאוריה של צדק מעברי, ה-transitional justice, של הכרה בעוול, בסיפור, באירועים, לקחת עליהם אחריות, ומשם מתחילה, הדרך מתחילה משם. עכשיו, זה פאנל יחסית מאוד ליברלי, אני חייבת להגיד מתוך החוויה האישית בהוראה, שאנחנו way רחוקים, שנות אור מהעניין הזה. הסטודנטים שלי בכלל לא מוכנים לקבל את ההגדרה שלי כפלסטינית, הם צריכים לחפות עליי את ההגדרה שהם בעיניהם נראית ההגדרה הנכונה של ערבי, ישראלי, וגם כשמסבירים להם זה לא עובד. אז להתחיל לדבר על הנכבה, יש לנו עוד עשרות שנים להגיע לשם. תודה.